בשוק טירה, מסרנו דש לבן דוד שלו שמכר לנו גרעינים לדוכן פלאפל, והוא פינק אותי, חבל על הזמן. שוק טירה אין עליו, כל שוק טירה מלא, גם בישראלים מכל הסוגים, מכל המינים, מוזמנים, אין כמו שוק טירה, מחירים הוגנים, סחורה טריה, על העני, על הרסי, יאללה, כל העם לבוא לטירה, ולהתחיל במנה פלאפל ישר בכניסה. איך קוראים לדוכן? אחי, איך קוראים לדוכן פלאפל? מה השם שלו? אין לו שם? איך? פלאפל. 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 פלאפל.